שאת מתייחסת אליה או אל כל עבר, עכשיו אני עושה את זה לכל הגוף. כאילו מין שופרת כזאת שאת צריכה להוריד ממנה את כל נגיד הגריז. לא משנה מה, איזה דימוי את עושה. כאילו את לא נותנת מה שיש שם, את לא נותנת לו לברוח חזרה אחורה. את כל הזמן לוקחת אותו לכיוון הקצוות. ככה. ואז, הופ. ואתה תרגישי שיש לך כאילו חשמל סטטי באצבעות. כמו שכאילו נגעת במסרק או שנגעת הרבה זמן בשערות. מין כזה, זז קטן כזה. נכון? ולמטופל, מאלה שיודעים לדבר, שעשיתי להם את זה, זה תענוג לא נורמלי. זה ממש תחושת שחרור די מיידית. אבל אסור לעשות את זה רק באיבר אחד, כי אז הבן אדם משתגע, שכאילו יש לו הבדל בהרגשה בין הידיים והרגליים. אז כאילו תמיד צריך לעשות אחד ואחד.